מאיה לנדאו ואני יועצת לעסקים קטנים. בחודשים האחרונים ליוויתי 5 בעלי עסקים שנתקלו בקשיים שכל בעל עסק חווה. הצטרפו אליי למסע. בואו נראה איך באמת עושים עסק. בעלי עסקים משקיעים המון מחשבה וזמן אם לפתוח את העסק, איך לקרוא לו, מי קהל היעד. למעשה, העבודה האמיתית מתחילה ביום שפתחת את העסק. עכשיו הגיע הזמן באמת לעבוד. That I need one size bigger because it's a little bit tight. Turn around please. I want to see. אוקיי. היי, אני אשר בר שמעון, אני בן 35. אולי תחייך קצת יותר. זה נשמע... כשאני מחייך זה נראה מזויף. היי! נו באמת, ראית מישהו שככה מדבר על עצמו? היי, אני אשר בר שמעון. כן, אתה. היי, אני אשר בר שמעון, אני בן 35. אני אוקסנה ברסנב, בת 33, ויש לנו חנות להלבשה תחתונה בדיזנגוף בלב תל אביב. הכרנו דרך חברים, ביום הולדת זה היה משהו כזה מזמן. וזהו, וכשהכרנו, אחרי איזה חצי שעה היא באה אליי, אומרת לי, אתה יודע מה, בוא נפתח עסק ביחד. יאללה, למה לא? אנחנו מכירים שנים. את רואה שזה לא וולגרי מדי, בגבול הטעם הטוב. האמת שהשאלה הזאת רודפת אותנו מהיום הראשון שאנחנו בעסק, והתשובה היא שאנחנו לא זוג נשוי. לא. ממש. היא לא מהעבד שלי גם, והיא גם לא בטעם שלי. כן, אתה אוהב קונדיניות, כן. אוקיי, it's okay. יש כאלה שאומרות לי, בוא, אתה יכול לאשר לי פה, אני לא יכול לאשר בעצמי, אז אתה מסדר לה את החזה, סתם דוגמה, כן? או שכאלה שמתפשטות לידך. זה קורה, גם רופא גינקולוג, הוא מתרגל לאט לאט, נראה לי. אנחנו כל כך הרבה שנים ביחד עם אשר, שאף פעם לא היה לי מחשבה ככה לא נכונה על גביו, שהוא יכול פתאום להסתכל על אישה אחרת כי בתור אישה, או שיעברו לו מחשבות. סבבה, טוב, אני אקח את זה. עדין פשוט. אוקיי, יש בוא נעשה נערות את זה למתנה. עשינו פה ושם טעויות, ועושים טעויות, אז... לא פה ושם, יש הרבה טעויות. כן, עשינו הרבה. על הדרך. למדנו הכל על הגב שלנו. משהו מתנהל לא נכון. משהו שאנחנו גם בטוחים שאולי אנחנו עושים טוב, כנראה שאנחנו לא עושים נכון. שלום, אשר, נעים מאוד. היי, נעים מאוד. מאיה. זאת החנות שלנו. אני נורא התרגשתי. כשמאיה הגיעה אני נורא התרגשתי. לא ידעתי מה חוות דעת שלה תהיה על החנות שלנו, וזה היה מאוד חשוב לי. יש לך מחלקת בגדי ים, מוצרים סקסיים, שזור של מכתבים, פתרונות לשמלות, פה זה גם תאי הלבשה. כמה זמן אתם קיימים? כמה זמן אנחנו קשישה? 6.5 שנים. אני נכנסת לתאי מדידה ואת לא יכולה שלא להרגיש בחול. את מסתובבת ואת רואה שמביאים את הדברים המיוחדים, את המגוון, את בגדי הים. ככה חיטטתי אפילו לעצמי לבחור איזשהו משהו. מה עשיתם במהלך 6 שנים האלו? עבדנו קשה. והפסדנו הרבה כסף. 3 שנים הראשונות היו מאוד קשות. מה עשיתם? ביום עבדנו בחנות, בלילות חילקנו פליירים איפה שרק אפשר. עשינו גם בלישה, נכון? ברדיו. אומרים שהרדיו עובד, אבל אצלנו זה לא עובד. הם נפלו בפח. קל מאוד לשחרר תקציב פרסום, אבל הכי חשוב זה לבחור את האפיקי שיווק שנכונים להם, ועל זה אני רוצה לשים איתם דגש. זה לא החזון שהיה לנו, אני יכול ללכת לעבוד כשכיר היום ולהרוויח פי 3 יותר. בתור איש מחירות, וגם אוקסנה, אם תהיה מנהלת חנות, נגיד של הלבשה תחתונה, היא תרוויח הרבה יותר מאשר שהיא מרוויחה כעצמאית. למרות שאנחנו עובדים פה פי 3 יותר שעות. איך אתם מנהלים את הכסף? אנחנו יודעים שיש איזושהי בעיה, אנחנו לא יכולים לפצח את זה. אני רואה את הייאוש. אתם עדיין רוצים את זה? אתם עדיין מוכנים? רוצים לצאת לדרך? מאוד. כן, אנחנו מאוד רוצים.
אנחנו צריכים לעבוד, להבין מה הבידול שלכם, מה המומחיות שלכם, מתוך זה להבין מי הלקוחות שלכם ולמה שהם יגיעו דווקא אליכם. זה אומר שיווק, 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 שיווק. אבל לפני הכל, הדבר הראשון שאני חושבת שצריך לעשות זה להתחיל לעשות סדר במספרים. אני מבקשת שתשבו על הדוחות, תוציאו את כל המספרים, תתחילו לרכז הכל ואנחנו נדבר. שמתי לב שאשר ואוקסנה מבססים הרבה החלטות על אינטואיציה. וזה חשוב, זה טוב. אבל כשאנחנו מדברים על החלטות קריטיות של עתיד העסק, חשוב להתבסס גם על ידע מוצק. העדפתי לקחת את אשר ואוקסנה מחוץ לחנות. קודם כל, דיזינגוף זה רחוב מקסים, אבל מעבר לזה, אתה חייב לראות גם מה קורה בסביבה שלך. אתה חייב להבין את הסביבה שלך כדי להבין את העסק שלך. זה רחוב הכי לא צפוי. אתה יכול יום אחד או שבוע לעבוד חזק, אחרי איזה חודש פתאום אין עבודה, אין כלום. אז למה פתחתם דווקא בדיזינגוף? יש פה הרבה חנויות של שמלות קלה ושמלות ערב, שזה מאוד מתאים לקונספט שלנו, שזה בעצם קונים שמלת ערב או קלה, ואז באים לקנות את ההלבשה התחתונה המיועדת בשביל השמלות האלה, בעצם אצלנו. אבל אתם מכירים את הלקוחות שלכם? אתם יודעים מי הלקוחות שלכם? במדויק להגיד לך לא, אני יכולה להגיד לך... אנחנו מעריכים. בערך, כן, מהלקוחות שלי, נגיד גילאים ככה וככה. בוא נשאל שאלה פשוטה, הלקוחות שלכם הם תל אביבים או מחוץ לתל אביב? הרוב אני מאמין שהם תל אביבים. למה אני שואל אתכם את זה? כי אינטואיציות והערכות זה דבר נחמד. המון עסקים מתבססים על זה, אבל יש הבדל גדול בין זה לבין מידע וידע. וידע זה שם המשחק. זה יכול להיות ההבדל בין עסק שעומד במקום, או אפילו הולך לאחור, לבין עסק שצומח. אז אני רוצה להראות לכם כלי שבעצם כולל בתוכו מידע עסקי, ניתוח של בית העסק שלכם, שנוגע לכל הלקוחות שלכם שקנו בכרטיסי אשראי אצלכם בחברה. אם תסתכלו פה, בעסק שלכם, 78% מהלקוחות הם נשים. יש לכם 22% מהלקוחות הם גברים. כן, חשבתי שזה פחות בגברים. למשל, בואו ניקח את הנושא של ימים בשבוע. אתם יודעים מה הימים החזקים שלכם. באמצעות המידע הזה אפשר לראות... זה יום שבת. יום שבת, שאתה ישן. חזק, אני בבית עם שני ילדים. ולעסק, הימים הכי חזקים לעסק, אפשר גם לראות האם יום שני הוא היום החזק. האם יום רביעי, האם שבוע מסוים בחודש הוא שבוע יותר חזק מהשבוע אחר? למשל, אחרי שאנשים מקבלים משכורות, אולי יותר הם נכנסים אליכם. נתון מעניין נוסף שאתם יכולים לראות את זה ביחס לענף. כי הענף זה נקודת ייחוס מסוימת. נקודת ייחוס שאתם יכולים להשוות את עצמכם אליה, אתם יכולים לראות בעצם לאן אפשר להגיע. צריך לדעת להשתמש בזה, זהו. זה למקומות הנכונים. שאלה באמת מה אפשר לעשות עם זה. אתם כבעלי עסק מחליטים כל מיני החלטות במהלך היום, במהלך השבועות שאתם מנהלים את העסק. איפה להשקיע, מה לעשות, איך לעשות ומתי. ברגע שיש לכם את הידע, אתם יודעים יותר טוב איזה החלטות לקבל. אם אתם יודעים שלמשל מפתח תקווה מגיעים לא מעט לקוחות, אולי תעשו שיתופי פעולה עם חנויות לשמלות קלה בפתח תקווה. מי שבא לחנות לשמלות קלה בפתח תקווה, יבוא, יקבל הטבה מסוימת אצלכם. שלב הבא יכול להיות לפתיחת סניף. אנחנו נגלה שליד הבית שלי, בשכונה, יש הרבה אנשים שמגיעים... למה דווקא ליד הבית שלך? רגע, אני רוצה לרדת מהמדרגות ולהיכנס את רגילה לקום בשבע בבוקר גם ככה. לי יותר נוח ככה, 9 ירדתי לחנות. גם אז אתה תאחר השם. רם בעצם נתן לנו סתירה מצלצלת. כי הבנו ש7 שנים אנחנו עובדים, שזו תקופה ארוכה, ואנחנו לא באמת, אפילו לא התעמקנו לגלות ולדעת מי הלקוחות שלנו, חשבנו שאנחנו יודעים. על סמך זה אתה בונה את האסטרטגיה השיווקית שלך ואת הפרסום, וזה עולם אחר לגמרי, זה עולם של מבוגרים, בוא נגיד ככה. I'm sexy and I know it. עיתונאים זה עם קשה. ובפעם הראשונה שאשר ואוקסנה נפגשים איתם, הייתי מאוד שמחה שבעלת מקצוע תלווה אותם. לאות הגילוי הנאות, לשם הגילוי הנאות. עכשיו אני מדבר פתאום כמו עולה חדש. אני תמיד חשבתי שיחסי ציבור זה רמאים. באמת,
לא, אני תמיד, כשהיו פונים אלינו כל מיני, במהלך החנות הייתה קיימת, מהיום הראשון, היו פונים, וזה לא כמו פרסום. שילמת על פרסום, אתה רואה מודעה, אתה רואה על מה שילמת פה, אתה לא יודע על מה אתה משלם. אז הנסיעה לציפי רומנו, איפשהו בהתחלה ממש הייתי ככה בעירבון מוגבל, לא חשבתי לא ידעתי בכלל מה היא הולכת לעשות. אתה מבין את ההבדל בין יחסי ציבור לפרסום? לא כל כך, לא יודע בדיוק... יחסי ציבור זה מה כותבים עליי. מה כותבים עליך? פרסום זה מה אני כותב על עצמי. זה קצת יכול לעבוד גם לרעתנו, נגיד, אם עיתונאים יבחרו לכתוב משהו רע עלינו, או לקטול אותנו, כמו שאומרים, אז זה בעצם יחסי ציבור רעים, זה משהו שיעשה רק נזק. נכון, אבל זה נדיר מאוד, זה כמעט משהו שלא קורה, במיוחד אם אתה יוזם את הכתבה. אם אנחנו יוזמים את הכתבה ואנחנו כותבים בריף, אז בדרך כלל כותבים את מה שזה. אם עכשיו... רק מנקודת מבט שלהם. נכון. נעשה מסיבת עיתונאים, נזמין עיתוני אופנה, נזמין עיתוני חברה, נעשה תצוגת אופנה קטנה. תראי, זה נשמע באמת מגניב, זה נשמע וואו, חלום. השאלה, אני אישית מאוד חושש, אני פתאום מרגיש, אולי אנחנו לא באמת כאלה מיוחדים בשביל להיות בפורום כזה, ושאני בעצם מנסה משהו שאני לא אמור לנסות, שזה לא הליגה שלי. איך תהיה גדול? אני לא יודע, אני פתאום מתחיל להרגיש שאולי אני לא עד כדי כך מיוחד בשביל להיות במקומות האלה. אני גם חושבת שזה קצת גדול עלינו, אבל אנחנו נעבוד על זה. מגיע לנו, אשר. מגיע לנו. אנחנו מנסים ומנסים ומנסים, ובסופו של דבר פנינו ל-20 דלתות. אז הנה, אחד נפתחה. אז מגיע לנו. כנראה שאנחנו אמורים להיות. אני רוצה שאפילו גם אם אתה מרגיש קצת חששות, אני רוצה שפשוט... קצת הרבה. אני רוצה שפשוט תלך אחריי, אני אתן לך יד, ונלך לכיוון האופק. ובסוף, שתגיע לזה, אז אני מאמינה שכבר תוכל ללכת לבד. אני אשלח לכם במייל רשימת מכולת של כל הדברים שאני צריכה, חומרים, פקשוטים, כל מה שיש לכם על המותג. מהיום, 8 שנים אחורה, והכי חשוב, אני רוצה שתהיו פתוחים לשינוי. הרגשתי שם שאני ילד במגרש של מבוגרים. ככה הרגשתי, שאנחנו כאילו... מה שהיה לי חוסר ביטחון עצמי בפגישה הזאת. אני הכי כן, אני מספר את הרגשות. זה עשה דיכאון, אבל יום למחרת הוא בא ככה. צריך לעשות את זה, וצריך לעשות את זה, שזה לא אופייני לו. צריך ככה, וצריך ככה. ואת האמת, הדברים האלה נותנים לי תמיד ככה בעיטה בתחת, אפשר להגיד תחת? תלוי זה? בעיטה בטוסיק, בעיטה בישמן. אנחנו מניחים הנחות שמגבילות אותנו. אנחנו מניחים שלקוחות ימצאו את הזמן לבוא, שישקיעו ויחפשו חנייה, שלקוחות רוצים למדוד. אני מאמינה שהמפגש הבא יהיה הפתעה גמורה לאשר ואוקסנה. אגב, אנשים ממש מציעים מוצרים שונים, למשל הטוש הזה יכול להימחר ב-ebay.com בדולר, הוא יכול להימחר ב-ebay UK ב2 פאונד. דיברנו קצת על תורת המשחקים באינטרנט, דיברנו איך אנחנו מושכים קצת את הלקוחות שלנו, אז אנחנו מסיימים להיום, תודה רבה לכולם. הגענו לקורס, היה ממש ממש מעניין, אבל עדיין חזיות, אני לא רואה איך אנחנו מצליחים למכור ב-eBay. אשר ואוקסנה הם אנשים סקפטיים, ואני מאוד אוהב אנשים סקפטיים. כי אני פשוט מנפץ להם מיתוס ועוד מיתוס ועוד מיתוס, והם פשוט מבינים שבאמת אפשר לעשות מזה עסק. איך אתה האמת, הקורס זה מעניין, אבל בתחום הלבשה תחתונה, במיוחד מוצרים מסוימים כמו חזיות. לא כל דבר אפשר למכור ב-eBay. למשל, אנחנו יושבים פה בבית קפה. אם עכשיו לצורך העניין אני ארצה למכור קפה, אני לא יכול לשלוח קפה, כי אנשים רוצים לשתות אותו חם, אבל חשוב מאוד להבין שעולם
אופנה, אקססוריז של אופנה, או כל מה שקשור להלבשה תחתונה, מבין 6 הקטגוריות הנמכרות בעולם המסחר האלקטרוני. קודם כל, השאלה הראשונה זה מה שבעצם מזה נובעת הסקפטיות שלי, זה כל נושא המידות. היום יש טבלאות בעולם האינטרנט שהן מאוד מאוד ידועות, כמו למשל אורך חזה, גדלים, מידות מכתף לכתף. טבלת מידות. טבלת מידות מאוד מאוד מדויקת, ואם אתם תדעו לתת שירות לקוחות מצוין, ואתם תדעו לעשות עבודה נכונה, אז אתם תקלעו ל-99.9% מהמקרים. איך אנחנו מגיעים למצב בהתמודדות בקשר למחיר? כי ברגע שאנחנו בארץ יכול להיות שבלעדיים ואנחנו יכול להיות שהכי זולים. אבל כשאנחנו יוצאים לעולם, יכול להיות שבעולם X יושבים ותופרים ביד ויכולים למכור את זה בהכי זול שיש, ואני לא יכולה להרשות את זה לעצמי. לא, אפילו לא תופרים, אפילו אותו מותג. אפילו אותו מותג בגלל המיסים והכל. צריך אף פעם לפחד מתחרות, כי כשיש תחרות והמחיר שלנו פחות אטרקטיבי, פה נכנס הידע והיכולות הטכניות שלנו. כלומר, איך אנחנו מציגים את המוצר לעולם, ואני יכול להגיד לכם שרוב המוכרים עושים טעויות מאוד מאוד קלאסיות. אני אתן דוגמה. יש כפתור אחד שנקרא free shipping. הכפתור הזה מסנן אוטומטית כל מוכר שלא הציע משלוח חינם. אוקיי, אני מבין אותך. כשמדובר במחירה לכל האנשים בעולם, אז זה נטו פונקציה של מחיר. נגיד עכשיו מייצרים את זה בצרפת. אני רוצה למכור את זה למישהו שנמצא באנגליה. אני צריך להביא את זה לישראל, לשלם על ההובלה, מאשר שהאנגלי יקנה את זה ישירות מצרפתי שיושב שם ליד המפעל. אבל על מושג כמו דרופ שיפינג, שמעת? לא, אני לא שמעתי אף פעם. בקצרה אולי. אז דרופ שיפינג זה במילה אחת מאוד מאוד פשוטה, תיווך. יש לך ספק שנמצא במקום כלשהו, אגב יכול להיות בישראל, יכול להיות בחו"ל, ואת בעצם עושה עבורו את כל עבודת השיווק. את מציעה את המוצר למכירה, ברגע שהמוצר נמכר, את פונה לאותו ספק, והספק משלח ישירות ללקוח. היום אתם משווקים בצורה פרונטלית, עסק פיזי, אבל מחר בבוקר כשאתם תציעו את הסחורה שלכם ל-worldwide, לכל העולם, ואותו לקוח ספציפי מברזיל שיקנה את אותה חזייה או את אותו מכתב או משהו כזה, אתם תבינו שזה לקוח שבשום צורה אחרת, בשום קונסטלציה אחרת, לא היה מגיע לבית העסק שלכם. וזה כל היופי. המוח הבוכרי שלי כבר איזשהו רעיון גאוני שאפשר לעשות דרופ שיפ לדרופ שיפ. I'm sexy and I know it. אוקסנה טוענת שאם היא תלך לעבוד בחנות בגדים, היא תרוויח יותר ממה שהיא מרוויחה היום. אם זאת המציאות, משהו לא עובד בניהול הכספים שלהם. איתן רצה לפגוש אותנו בעת שאנחנו רוכשים את הסחורה אצל אחד הספקים. וכשהגענו לשם, אנחנו, כמו תמיד, התחלנו לבחור דברים. מה אתה אומר? זה גם נחמד, לא? וואי, חמוד מאוד. אני אחראית על הדוחות כספיים שלי. כל הנזק שקורה אצלנו בחנות היא אחראית. כי תמיד שיש טעות בדוח כספי זה נזק. אשר שוכח לרשום שהוא מוציא את הצ'קים, אז יש טעות. אל תגידי לי לרשום צ'קים, כי זה תפקיד שלך. אל תפיל על התפקידים שלך. אולי ניקח חזיית ספורט. זה לא התחום שלנו, אבל שיהיה גם ספורט. מה, יש אנשים שעושים ספורט. יפה, נכון? רגע, אולי יש תחתו. הנה, יש עוד אחד כזה. הנה, זה ריפוד קל. לא, אם כבר לקחת את זה בתחרה. זה מאוד הצחיק אותי. הם עושים קניות כאילו הם עושים קניות אישיות, הם במסע שופינג. הם בחנות הם לא מסתכלים על איזה היצע, איזה מלאי הם צריכים להגדיל בחנות, איך הם מוכרים את זה. ההסתכלות שלהם על המוצרים הייתה איזה מוצרים יפים, אנחנו רוצים כאלה שיהיה לנו, ופחות על הצד והפן העסקי. בנוסף לזה, הם עושים את זה ממש כמו מסע שופינג בחול, בלי להתייחס, בלי שום תוכנית עבודה, בלי להתייחס למה הם צריכים לקנות, כמה מותר להם לקנות וכו'. אוקסנה, זה משהו שתכננתם לקנות או החלטת עכשיו? לא, זה ממש אהבתי, וזה יצא בספונטניות, אהבנו את זה ממש. הבנתי, איך אתם מתכננים מה לקנות? מסתכלים בקטלוגים, משהו שאנחנו אוהבים, מגיעים לכאן. מנסים להגדיל בעצם את המבחר בחנות, אנחנו מאמינים
זה ייתן מענה ליותר לקוחות. אני לא בא לעשות לכם נו, אבל אתם תכננתם איזה תקציב מיוחד לקניות שלא תכננתם לקנות? כשאנחנו לוקחים משהו, אנחנו יודעים בערך כמה זה יעלה. אז אוקסנה בודקת אם יש מקום להכניס את הצ'ק הזה לשם, אם כן, אז קונים. העסק שלכם מרוויח? מרוויח. אתם לא מרגישים את זה בחשבון הבנק? בחשבון בנק? לא. אני בא לבקש ממנה משכורת. אתם לא לבד, רוב העסקים בארץ מראים רווח בדוחות הכספיים שלהם, רואה החשבון שלהם אומר שהם מרוויחים, אבל הם לא מרגישים את זה בחשבון הבנק. אתם בעצם צריכים להתייחס לעסק שלכם כאל צינור, המטרה שלו להכניס כסף מהשוק אל הכיס שלכם. הבעיה בדרך כלל בצינור שאו שיש נזילות, או שיש סתימות בתוך הצינור. נראה לי שהצינור שלנו דחוף צריך איזה אינסטלטור או משהו. אנחנו מבינים שיש בעיה. ואני תמיד אומר לאוקסנה שהיא קונה הרבה. אתה באותו סל איתי. יש לך איזה מעקב של דוחות של התשלומים שצפויים לצאת והתקבולים שאמורים להיכנס? כן, בוודאי. בואי נלך לראות את הדוחות. על דוחות כספיים אני משקיעה... 10 דקות ביום. מה פתאום? חצי שעה. מה פתאום חצי שעה? את רושמת במקרה הטוב אם יש איזשהו צ'ק שנכנס לחשבון בנק, היא רואה שאין כסף, ואז היא מתקשרת אליי בבוקר, אשר, יש לנו בעיה. כשאני שומע את המשפט הזה, אני יודע שעוד פעם זה איזשהו משהו רע הולך לקרות. יש לנו בעיה. ומה הכי מעניין? תתקשר בבקשה לבנקאי, תבקש ממנו חריגה לעוד יומיים, ואני תמיד צריך להתקשר לבנקאי. הבנקאי הזה כבר לא עולה לטלפון, נראה לי. אז זה הדוחות, תסתכל, אני ממש מסודרת, מקלידה הכל. אז זה דוח הקניות, איפה שאר התשלומים שלכם? זה בדוח אחר. מנהלת בעצם 2 דוחות במקביל. 3, 4, לאוקסנה יש אוסף. אי אפשר לנהל את התשלומים והתקבולים בדוחות שונים. אם אנחנו נרכז את כולם לתמונה אחת, אנחנו נוכל בעצם לקבוע ברמה חודשית תקציב כמה מותר לנו לשלם עבור הקניות שלנו בכל חודש. תראה, זה נשמע מאוד מסודר, אבל עדיין אני עכשיו מגיע לספק, איך אני יודע בדיוק כמה מלאי אני יכול לקנות? הרעיון הוא לראות את המחירות שעשית בחודש שעבר ובשנה שעברה, ולראות מה רמת המחירות שלך ולהתאים את הקניות שאתה עושה למחירות הצפויות שלך. כשהתשלומים עבור הקניות אתה תקבע בעצם בעזרת המערכת, או אוקסנה כמנהלת הכספים של העסק, ותוכל להגיד לך, תשמע, אשר, אתה יכול ללכת ולקנות, התקציב שלך הוא 35,000 שקלים. את צריכה להתחיל להכניס עכשיו הכל... תגיד לי את זה, אני אעשה את זה לבד. תתחילי מהמשכורת שלי. אחרי שאיתן אמר שיש לנו נזילות, אני רוצה לדעת איפה הנזילה. זה הכל. כנראה שאנחנו מבזבזים. אני? כזה אנחנו רושמים. נכון, כי את נהיית צמחונית. מה את אוכלת? 2 עגבניות וקוטג' כל היום. בגלל זה את נראית ככה, חצי בן אדם. זה טרור. לפחות עכשיו היום אכלת ב-60 שקל, אתה יודע מה זה 60 שקל ביום? נכון. I'm sexy and I know it. יצאנו, אתם עולות למוניות, מהמוניות אליי לבקסטייג' כי אתם תבריקו ותזיעו, ואני חייב אתכם מדוגמות. היינו צריכים לארגן לתצוגת אופנה, קודם כל זה הדוגמניות. מאפרות, מעצבי שיער. היינו צריכים להביא צלמים שיצלמו לנו מדיה משלנו גם. צלם וידאו, היינו צריכים להביא. למצוא מקום איפה גם לעשות את כל ההכנות. שזה... מרוב התרגשות אנחנו לא צחקנו, כמו שאתם מכירים אותנו, אנחנו צוחקים, אנחנו לא צחקנו, והיינו מרוכזים. לא, היינו גם מאוד עצבניים במהלך היום, אני הייתי כל היום בטלפונים, הדוגמנית הזאת ביטלה, וצריך להביא תאי במקום, ופתאום הסטייליסט לא אוהב את המאפרת הזאת, ופתאום הוא לא אוהב את זה. שף כבר, נו, מצד השני. איפה התיק שלי? מצד שני, יאללה. אירה, אני עוד דקה, ממש, הנה, אנחנו בכניסה למלון. בסדר, אנחנו פה. I'm sexy and I know it.
לא, לא, לא. כמו נערת שבוע. יש לך עוד הרבה זמן? כרמית, בואי אליי בבקשה. אני לא יכולה להיות גם פה, גם שם וגם שם. בסדר, את צריכה להיות גם פה, גם שם וגם שם. כי אני גם פה וגם שם. מה נשמע? מה העניינים, היא שואלת? ומה סיבכת אותנו, תגידי? איזה רעיון נמצאת לנו, תצוגת אופנה? אתה היית העיקר בבית, מזגן, אנחנו פה כבר חודש עובדים על ההפקה הזאת. וזה נראה ככה, זה נראה מהמם, הדוגמניות, המאפרים, העיתונאים, הכל נראה מקצועני, אשר. האמת שאני לא מסתכל על זה, אתה לא קולט שאתה פה. ואני לא מאמין שאנחנו ארגנו את כל הכבוד לכם. שזה... זה וואו. מי מכם מציג את ה... לא, אני רוצה שגם היא תעלה. ביחד? יש לה חוסר ביטחון בגלל הגובה שלה מול הדוגמניות. זה לא בגלל זה, אבל אני לא רוצה. אני אמרתי לך שלא גובה בסנטימטרים קובע, אלא גובה של השאיפות שלך. באמת. איזה משפט המחץ, אז אני חושב שהיא גם צריכה להיות שם. אוקסנה תהני מזה. בואי רגע, תסתכלי על כולם, תעמדו פה בשורה. עומד שמה וכל העיתונאים, ואני רק משנן בראש מה אני הולך להגיד בשביל לא להתבלבל. אוקסנה כל שנייה באה אליי, אשר, אני לחוצה. אשר, אני בלחץ. ריכזנו אצלנו כמעט את כל סוגי החזיות בסגנון הזה, סגנונות לשמאלות. זאת חזיית סטרפלס למידות חזה גדול. לא יכולנו להציג את הכל, ויש המון מבחר, דגמים מיוחדים. בחרנו את הכי מיוחדים. כל מה שקרה פה היום בשבילנו זאת תצוגה ראשונה. קסושה, אפשר אותך לכאן? לך מגיעה תודה מיוחדת. הייתי צריך להיות איש הייטק, ככה לפחות אני חשבתי. אבל בגלל הבחורה הנפלאה הזאת, שהיא שותפה שלי, הפכתי לאיש אופנה, ואני מאוד אוהב את זה, ונהנה. תודה רבה. יש לך אחת דברים. אני מאוד מתרגשת מאשר ואוקסנה. מעבר לשינוי בחשיבה שהם עשו, אני רואה איך שנותנים להם משימה, הם מתגייסים ומביאים את כל כולם כדי להצליח. ואני משוכנעת שאם הם ימשיכו עם הקו חשיבה הזה ואותה רמת התמדה ומחויבות, הם יצליחו בגדול. היה כיף לא נורמלי, כל כך נהניתי. אני רוצה עכשיו כל כמה חודשים לעשות תצוגת אופנה. לא, את האמת, אנחנו חשבנו גם עכשיו על הקולקציה של החורף גם. למה את אומרת את זה בעצב? למה בעצב? צריכה בהתלהבות, אמרו לך בהתלהבות. עכשיו רוצים קולקציה של החורף. כן, גרביונים. היה כיף, תודה רבה שהיית שותף שלי לזה. ביי.